שירו שיר לשירים. מעגל אחיזה רגילה ברגל ימין, ימין הנף שמאל, שמאל הנף ימין, צעד תימני דלק, שמאל ימין אחת שתיים, שמאל ימין אחת שתיים. מכאן ברגל שמאל, שמאל הנף ימין, ימין הנף שמאל, צעד תימני, ימין שתיים שלוש ארבע, ימין שתיים שלוש ארבע. בואו נבצע את כל הקטע הזה ביחד, ברגל ימין שלוש ארבע ו... חוק שתיים שלוש ארבע, צעד תימני דלק. שמאל ימין, אחת שתיים, שמאל ימין, אחת שתיים, שמאל הנף, ימין הנף, שמאל צעד תימני, ימין שתיים, שלוש ארבע, ימין שתיים, שלוש ארבע, עצור. בואו נבוא בבקשה. מכאן ברגל ימין, רקיעה נמרצת ברגל ימין, רקיעה עם רגל שמאל, שתי פסיעות לאחור וימין, שמאל, ימין, שמאל. רקיעה שתיים, שני פסיעות לאחור, ימין, שמאל, ימין, שמאל. בואו נבצע את זה ביחד, שלוש, ארבע ו... רקיעה שתיים, שניים לאחור, שתי כתף ימין להסתובב. רקיעה שתיים, שלוש, ארבע, ימין, שתיים, שלוש, ארבע. נבצע את כל החלק הראשון מההתחלה, ברגל ימין, שלוש, ארבע ו... ימין, שתיים, שלוש, ארבע. ימין 2 3 4 שמאל 2 3 4 שמאל 2 צעד תימני בשמאל ימין 2 3 4 ימין 2 3 4 ימין 2 3 4 עוד פעם חוזרים על הקטע ימין 2 צעד תימני בימין שמאל 2 3 4 שמאל 2 3 4 שמאל ימין צעד תימני בשמאל ימין 2 3 עצור מכאן אני רוצה לתקן שבפעם השנייה, כאשר אנחנו חוזרים עם שמאל וימין, צעד תימני בשמאל, ימין שתיים מבצעים אך ורק פעם אחת בלבד. מכאן אנחנו עוברים לחלק השני. לחלק השני, האחיזה היא אחיזת ידיים מעל הכתפיים, ומכאן אנחנו מבצעים את הקטע הבא. רקיעה נמרצת וסגירה בשמאל, ועוד פעם עם סגירה בימין. שלוש, ארבע ו... ימין? שמאל. מכאן תוך כדי הורדת ידיים אנחנו מבצעים סיכול, פציעה, סיכול שמאל לאחור, ימין, שמאל ושתי פציעות קדימה. בואו נבצע את זה ביחד, שלוש, ארבע ו... רקיעה, ברקיעה, אחת אחורה, אחת קדימה, ימין, שמאל. מכאן אנחנו ממשיכים ברגל ימין, משקל הצידה וסיכול חילוף, כפיפה עמוקה ופתיחה לאחור וציר על רגל שמאל ומסתובבים לחוץ מעגל. בואו נבצע את זה עם הכניסה, שלוש, ארבע ו... ימין, שתיים. סיכול חילוף ברגל ימין. כפיפה עמוקה, מתיחה ולהסתובב. מכאן אנחנו יוצאים החוצה ברגל ימין בימין, שמאל, ימין, שמאל, בימין, שמאל, ימין, שמאל. זאת אומרת צעדי רדיפה ברגל שמאל. רקיעה נמרצת בימין ו... צעדי רדיפה ברגל שמאל, שלוש, ארבע ו... ימין, רדיפה בשמאל, ימין, רדיפה בשמאל, ומכאן ברגל ימין מתיחה, מתיחה ודרך כתף שמאל להסתובב, ימין, שמאל. בואו נבצע את הקטע הזה בלבד של ימין מתיחה, שלוש, ארבע ו... ימין, שתיים, שלוש, ארבע וסיכול. בואו נחזור על כל החלק השני בפעם האחרונה. בימין שלוש, ארבע ו... רקיעה, רקיעה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ימין שתיים, מתיחה, חוף שתיים, שלוש, ארבע, כפיפה, ימין שתיים, שלוש, ימין, רדיפה, ימין רקיעה, רדיפה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע, שמונה, שיעה, ומתחילים את הריקוד מההתחלה. בואו נחזור שם. שידענו לשירים לשוב סביב מדורות ועשן שוב נזמר שיר ישן יחד נפליג על כנפי המחר תחת חופת כוכבים שירו שירת אוהבים בפנימי השירים כל ימינו טובים שיר שיר לשירים הללו הדבר כי הארץ מאה וקומה ניגונים היא שואלת כולכם בשירה ואתם לעונים שיר שיר לשירים הללו הדבר כי הארץ מאה וקומה ניגונים
ויפעל וישיר על בידי שיר לשירים